שלום לכולם, אני מלמד תרגילים. התרגיל הראשון שאני עושה עכשיו, בא ככה עם הכדור ומסתובב ככה. עשיתי את זה בהילוך איטי, עכשיו אני אעשה את זה בהילוך מהיר. הייתם? לא, אבל לא ראו את הכדור, עכשיו תעשה עוד פעם. עוד פעם אני אעשה בשביל שראו את הכדור. כן, ראו, כן. מאוד פשוט. תרגיל שלי מאוד פשוט, הכי קשה. בסדר, רצוף. נכון? כן, תעשה תרגיל. תוסיף ככה את הכדור? ככה. אני יודע לעשות את התרגיל הזה. תן לי. סלם. ואני עשיתי בהילוך מהיר. הייתה? מאוד פשוט. עכשיו אני אעשה תרגיל סבבה למתחילים. תקפיד. הייתם? תפקיד לקחת ככה את הכדור. אפשר גם ביד להקפיד. ביד להקפיד, הכל, איך שאתם עושים? כולם יודעים את זה. גם ככה. הבנתם? ובכל סגנון. אתם חייבים מבנה מבוקר. לא נראה סוללה, יש לך 15. עוד תרגיל נוסף. נו? ספאט. ספאט. יפה מאוד. ועוד משהו. מה? ככה. כלום. מי שיודע רק יפה. לא חייב. לא בא? רוצה? אוקיי. זהו?